הלאה, בוא נשחק. בוא נעלה פה את CSGO. יו, כמה הייתי המחשב הזה? יו, אני אשפה לך, אני לא יכול להרוג למישהו עוד מעט. למה? זה עדיין מעלה את המשחק, כמה זמן? קניתי את זה עכשיו עולם! הנה, סוף סוף. זה מתחיל, זה מתחיל, זה מתחיל, זה מתחיל. עוד מסך טעינה, יו, כמה זמן זה לוקח מסך הטעינות הזאת? טוב, רגע, זה עוד מעט מתחיל. עוד מעט זה מתחיל. מחשב איתי, למרות שזה חדש, קניתי את זה עכשיו, אבל הנה זה בתהליך. הנה זה התחיל. הנה התחיל המשחק סוף סוף. נו, אני הורגתי אותו. אני הרוג את כולכם! אני הרוג את כולכם! לא! הוא הרג אותי! אוקיי, אני ארוג אותך, אני ארוג אותך. שוב פעם הרגו אותי כל הזמן הוראה! הנה, הנה הרגתי אותך. ואותך גם הרגתי. אני הכי טוב בעולם! אף אחד לא יעצור אותי! אף אחד! יש לי קילינג ספרי! יאה! אני כל כך אוהב לנצח, רק מהפך את האקר שלא אוהב אותי. לא! יו, שוב פעם! אוקיי, עכשיו שבוע, אבל לא נורא. לא נורא, בוא נמשיך לשחק. אבל זה לא עובד. זה לא עובד אחר הזה, איפה? איפה החלק הזה? פאק, איפה? הנה זה, הנה זה. הנה זה. כמעט, כמעט. קימה, אל תהרוג אותי, אל תהרוג אותי, אל תהרוג אותי. לא, אני הפסדתי במשחק! לא! אני שונא את המשחק!